הקיבוץ אינו מה שהיה פעם, ורק אם נדע להזרים דם חדש בעורקיו, להביא לכאן משפחות, ילדים והורים, רק כך נוכל להמשיך את המפעל כראשיתו. כנציגות תושבי ההרחבה של דגניה ב', אנו מתכבדות להדליק משואה זו לשיתוף פורה ולהשתלבות החדש עם הישן, ובכדי שדגניה תמשיך להתקיים ולהיות בית לעד. תודלק משואת הצמיחה הדמוגרפית. אפשר לעזור לך? יופי. אתה מכיר מישהו שגר פה? כן, אני. באמת? איזה יופי. נעים מאוד, דוד. גם לי, אלמה. אז מה אלמה? איך את מגיעה לפה? סתם, שמעתי על הקיבוץ, הסתכלתי באינטרנט, ראיתי שאפשר לבנות פה מה, לא בסדר? לא, זה בסדר, יופי, בכיף, למה לא? אני כל כך מתפעלת, כל כך יפה פה. את צודקת, כאן כיף אמיתי. ויש איפה לקנות, לבלות. צחקת אותי. לא שמעת על גליטה? לא. רגע, ועל רוברוי? גם כן לא. רגע, צפתי על הנהר לא אומר לך שום דבר? ועוד לא הזכרתי בכלל את טבריה, עיר האורות. אז יש פה איפה לבלות, יש דיסקוטקים, יש פאבים. יש הכל, רק צריך לבחור. אבל הכי טוב זה כאן, בדגניה ב'. אז מה? אז אתה בעצם אומר שאם אני רוצה אז אני יכולה פשוט לבוא ולבנות פה בית? בטח, אין שום בעיה. רק דבר אחד, ועדת קבלה. ועדת קבלה? כן. אני? כן. בחיים לא. וואלה יופי, אתם הקיבוצניקים חושבים שהמצאתם את העולם, אה? צחקו עכשיו. תודלק המשואה ל100 השנים הבאות. סתם יום של חול, עם בוקר כחול, לך ובחול, צוצמות בטוב. כלום לא קרה, אבל נערה, חיכה ועוברה, ורק תקטור שם על החול. כן 12 טון, אנחנו הורדנו ביום ראשון 12 טון של עגבניות, בפעם ראשונה ב2000 שנות משכנו בגזר 12 טון ו12 טון של פלפל וצפון, 12 טון מלח על הפצעים של משקי הסביבה המתפתחים, ו12 טון ועוד שקית, כלומר 12 טון של שארית, ו12 טון המוצר הראשון, ומכל עץ זית 12 טון, הם 12 טון, כן 12 טון, זה חלום כל משק בשיא החזון, 12 טון, לא חשוב של מה, כסף ללמסה, תפוח אדמה. היא עומדת במטבח ומבשלת, כל הנח המסתופף ליד הדלת, היא עוברת, היא חוזרת, היא עושה קפיצות של דרת, ושורפת את כולם הפלא ופלא. אנחנו אותם אוהבים עד הארץ, הולך ומתארים עם רק שוקולדה, ואם לא תכיני, לא נתרגז, נאהב אותך במקום כמו מיונזה. עד העץ לא מבשלת מקסימה היא, את שמחה היא עושה מול הקיריים, היא לוקחת גב של מלח, כי לא לחם, כי לא קמח, ומכינה מזה בשר לצהריים. ארבע אחרי הצהריים, כרגיל עוד חם ופירות הרצליים,
כמוה בכל העיר הזאת. אז תעשה לי טובה אישית ותנגן את התקליט שהיא כל כך אוהבת. שרית הספרית, שרית הספרית, שרית הספרית, שרית הספרית, איזה מין תגלית. מוסיפה לבן בצבע שכולן יהיו יפות, אין אחת כמוה בכל העיר הזאת. אז תעשה לי טובה אישית ותנגן את התקליט שהיא כל כך אוהבת. שרית הספרית, שרית הספרית, שרית